הקיץ הגיע לקיצו, והכובעים שימשו אותנו נאמנה מספר חודשים ברצף. מה לעשות? גם הכובעים מתלכלכים, ובטח יצא לכם להתכבס אותם במכונה כביסה לא פעם אחת, ומה לעשות? זה הורס אותם! אז יש לי לייפהאק חדש, שייתן לנו לכבס את הכובעים מבלי להרוס אותם. כבר מלמד. שימו לב לכתמי זיעה ולכלוך. מזה אנחנו רוצים להיפטר, מבלי להרוס את הצורה. אנחנו נעשה את זה בעזרת מדיח כלים. מסתדרים יפה. סידרנו את הכובעים בשתי קומות, כמו חיילים. מוסיפים טבליה של מדיח כלים, ומפעילים את המדיח לתוכנית הכי קצרה, של כ-15 דקות. תכף ניפגש. נו כבר, אני מתרגש. תהיה כבר אפס. תהיה כבר אפס. בואו נראה מה יצא לנו. חמים ונעים. בבקשה. כמו חדש. והצורה נשארה בשלמותה. בבקשה. אין זכר לכתמי זיעה. קובי, הכובעים שלך שוב מבינים עברית.